הקופסה אוכל גטו הזאת שהייתה פה, אז החלטתי שזה די גטו וזה כנראה לא יחזיק הרבה זמן. אז פניתי לשי, הוא מתעסק בתלת מימד, הוא הגיע אליי הביתה. הצבנו את הקופסה הזאת למחשב הזה בהתאם למידות של המחשב הזה ובהתאם לחלל הפנוי כאן. אתם יכולים לראות שהיא ממש בול, ממש על הקו. זה עשוי מ-ABS פלסטיק וקרבון. אם אתם רוצים איזה שהם עבודות בתלת מימד או הדפסות תלת מימד שקשורות לעולם הרכב, אל תהססו לפנות לשי, ישים את הפרטים שלו פה. ואני יצאתי ממש מבסוט מזה, זה נראה פצצה בעיניי. אולי יום אחד בהמשך אני אמצא פתרון גם לפיוזים והרילאים כאן, אבל בינתיים זה המצב. מאותו רגע השתמשתי בה כדיילי לכל דבר. נסעתי לצפון ובחזרה כמה פעמים. נסעתי מפתח תקווה לראשון על בסיס כמעט יומיומי במשך כמה שבועות, ו0 גרם שמן, 0 גרם מים. היא עשתה את זה באמינות מוחלטת ולא יכולתי להיות יותר מאושר מזה. היא עוד לא מושלמת, יש עוד כמה דברים לסדר. אני יכול להרגיש בלב שלם שהיא הכי קרובה למושלמת שאי פעם הגעתי ב8 שנים האלה. זו הייתה חתיכת חוויה שאי אפשר באמת לסכם בכמה מילים. אפשר רק להגיד שהיא עיצבה את כל שנות ה-20 שלי. זו חתיכת תקופת חיים. זה מילא את החור שבפנים. בזכותה למדתי מכונאות, ריתוך, תיקון קלעים ואפילו תפירה. הכרתי אין ספור אנשים וחברים. בגדול. איך אתה מרגיש עם שחף אחרי העבודה היפה שעשית? אני רעב. אתה רעב? אני רעב. מה אתה אומר אחי? אני רעב. וחוץ מזה שאתה רעב? אלכס לא סיפק אותי. רעב? הוא לא סיפק אותך עדיין? אולי זה יגיע. מה יש לך להגיד בנושא אלכס? סתם. איזה גאה עושה. סתם. רציתי להגיד שזה היה קשה. ואחרי אין ספור הכישלונות והניסיונות להתחיל שוב ושוב ושוב עד שעשיתי את זה כמו שצריך בפעם האחרונה, אני חושב שזה גם חתיכת שיעור בנחישות והתמדה שאני כנראה אקח איתי להמשך החיים. אני רק רוצה להגיד לכם תודה לכל מי שעקב, לכל מי שהגיב. היא בעצם הסיבה שהערוץ הזה נפתח מההתחלה, אז תודה רבה לכל מי שהגיע עד לכאן, וכרגע היא תעבור לסוג של יחסון עד שאני אחזור לארץ, אם אחזור לארץ.